בוקר טוב לך. בוקר טוב לך ידידי. אתה בטח קמת הבוקר, שתית קפה ממכונת האספרסו שקיבלת בזמנו מהעבודה, ולא הפסקת להתלונן כמה היא לא מספיק טובה. לא בגלל שאתה מבין בקפה, יש לך חוש טעם של מאמה בנתיבות אחי, אבל אתה צריך להגיד שזה לא מספיק טוב, כי אחרת ידידיך במשרד עלולים לחשוב שאתה לא מבין בקפה, על אף שגם הם לא מבינים בקפה. שתית את הקפה הזה, לא הבנת אם הוא טעים או לא, כי אין לך מושג. אחר מכן, גללת בטוויטר. מה קופץ לך בפיד? אותם אנשים כמוך, שמנסים לטעום את הקפה, לא מרגישים בו שום טעם, שהם קוראים דוסטויבסקי, ולא מצליחים לחבר מילה למילה, שלמען האמת, הם לא קראו דוסטויבסקי, אבל הם ביקשו מ-ChatGPT שיסכם להם, על מנת שהם יוכלו לדבר על דוסטויבסקי. לא רק שהם ביקשו שיסכם להם את החטא ועונשו, הם גם ביקשו ממנו 5 נקודות על פילוסופיית הקיום במשנתו של דוסטויבסקי, כפי שבא לידי ביטוי בחטא ועונשו. גללת בין חבורת הגללים הזאת בטוויטר. וראית שכולם מדברים על נושא אחד. נושא מאוד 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 חשוב. ואין לך את חשוב מאוד. הרעב בעזה. אוי, איך אנחנו... רגע, שנייה, מה צריך להגיד? נגלול עוד קצת. אוקיי, אני רואה פה טיעון חזק שואה. איך אנחנו יכולים, העם שעבר את השואה, להרעיב ככה? רגע, בוא נמשיך. אנחנו מאבדים את הלגיטימציה. הלגיטימציה בינלאומית זה תמיד... אנחנו מאבדים את הלגיטימציה הבינלאומית. רגע, בוא נכין היום בשיחה בבוקר במשרד עוד כמה דברים. אנחנו לא נוכל לעצום עיניים. וואו, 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 יש איזה ריח כזה של מרטין לותר קינג, אחי. לא נוכל לעצום עיניים. זה נשמע כמו אנשים שרואים את ההתקצנות, את המיליטריזם, את המיליטנטיות של בני עמם, והם עומדים בשער למרות המחירים הכבדים. המחירים הכבדים שהם משלמים? אח שלי, אם אתה לא תדבר ככה במשרד, זה יהיה מחיר כבד לשלם. טוב, עזוב, לא משנה. אספת את הטיעונים האלה. עכשיו, אתה לא יכול לבוא למשרד וישר להתחיל להגיד את הטיעונים האלה בפינת קפה, כי זה לא יהיה אמין, אחי. כולם יחשבו שאתה משחק את המשחק. צריך להכין את השטח. מה זה אומר להכין את השטח? שידידך למשרד, שיושב עכשיו כלאחר כבוד על אסלת ביתו, וגולל בטוויטר, יתקל בציוץ שלך, כן, כן, בציוץ שלך יקירי, שבציוץ הזה אתה מבכה מראה את מצבם המזעזע של עזה שאנחנו עושים. זה ריכוך טוב, זה ריכוך טוב. קודם עשה חש, אחרי זה תימורון. נגיע למשרד ומשוכנע שלא שתית הבוקר את הקפה שלך, רק בגלל המצב בעזה. Good move, bro. אחרי שביצעת את כל זה, הגעת למשרד, היה יום מדהים היום. פשוט יום מדהים. לא שהספקת משהו, לא שקידמת משימות, לא שעשית איזושהי ישיבות יעילות או מועילות, אבל, וזה הכי חשוב, זכית למבטי הערצה. אפילו ההיא, שיש בך תמיד משהו שבונה עליה למרות הסלידה המזולת שיש לך ממנה, תסתכל עליך במבט שאפשר לקרוא לו מבט מעריץ. כל הכבוד ידידי, מדובר ביום מוצלח מאוד מבחינתך. ועם זאת, תרשה לי להסיר לרגע את המסכה, להגיד לך שאתה חתיכת אפס. אתה, כל החברים המשתפים שלך. תראה, להחזיק בטסלה בשביל מעמד חברתי לא מזיק לאף אחד. בסדר, תשלם כל חודש במימון 5,000 שקל עם ריביות בשמיים, בסדר, אתה מוכן להתקלב בשביל שיגידו שיש לך טסלה. מכובד בעיניי. נלך על החיילים שלנו, לזרוע דמורליזציה, להחזיר את תושבי שדרות למצב שבו בית חנון
שוב מסתכלת עליהם במבט של זאב על כבשה? זה מחיר שאתה מוכן שאחרים ישלמו בשביל התדמית המטומטמת שלך? בשביל המעמד החברתי שלך? אל תבלבל לי את המוח. לא מעניין אותך הרעב בעזה, לא מעניין אותך הטבח בסווידה, לא מעניין אותך המלחמה שנפתחה בין תאילנד לקמבודיה היום. פשוט לא מעניין אותך. גם לא מעניין אותך הטעם המדויק של האספרסו שלך. כי אתה אדם נבוב, שכל מה שהוא צריך זה אישור מהחברה. עכשיו, אל תיקח את האישור הזה מהחברה על חשבון החיילים שלנו, על חשבוני, כשיקראו לי למילואים עוד פעם, על חשבון אמהות ששכלו את הילדים שלהם, על חשבון קצינים שמוסרים את החיים שלהם, על חשבון החטופים שיושבים שם עכשיו במנהרות, והם צריכים חמאס על הברכיים, מתחנן, כדי לצאת משם. אז אתה משתף את התעמולה של חמאס בשביל עוד יום של תהילה במשרד? וואלה, לך לעזאזל אחי.